ברוכים הבאים לחניון חוף הים החדש על שם חיים פלד. לחוף ימה של הרצליה נפתח בימים אלה חניון חדש שנבנה על ידי עיריית הרצליה באמצעות החברה לפיתוח הרצליה, ואשר הושקעו בהקמתו עשרות מיליוני שקלים לרווחת תושבי ותושבות העיר. מדובר בחניון חדשני תת-קרקעי מקורה עם מיטב הטכנולוגיות. חניון ירוק ללא שימוש בנייר וללא שימוש בכסף מזומן. חניון חיים פלד מכיל כ-400 מקומות חנייה לרווחת באי החוף. ממנו ניתן לעלות למפלס הרחוב באמצעות 3 מעליות חדשות שמובילות את הבאים בשעריו לחוף הים המרהיב, לאזור המרינה, המלונות והמסחר הקיימים ואלה שבדרך. החניון כולו מונגש באופן מלא. קיימת הקצאת חניות כנדרש לנכים. הותקנו מבעוד מועד עשרות עמדות טעינה לכלי רכב חשמליים. 2 קומות החנייה צבועות בצבע אפוקסי ייעודי. החניון משולט עם שלטי הכוונה ומרושת במצלמות ביטחון על פי הנחיית משטרת ישראל. ניתן לרכוש מנוי חודשי באופן מקוון באתר האינטרנט של אגף החנייה של החברה לפיתוח. הכניסה והיציאה לחניון וממנו מתבצעת מרחוב אלי לנדאו מספר 131. מעל החניון מתוכנן פארק גדול שעבודות הפיתוח שלו יחלו בהקדם ומתוכננות להימשך מספר חודשים. כמו כל חניוני החוף של הרצליה, גם חניון חוף הים על שם חיים פלד הוא חינם לחלוטין בעונת הרחצה לתושבי ותושבות הרצליה ל4 השעות הראשונות ולאחר מכן ב50% הנחה. עיריית הרצליה באמצעות החברה לפיתוח הרצליה גאות להשלים עוד פרויקט משמעותי לרווחת תושבות ותושבי העיר ואורחיה. החברה לפיתוח הרצליה, חזקים בעשייה.